טוב, אוקיי, אז אנחנו מוכנים להתחיל, אני חושב. אז בבקשה, בלי... בלי מצוין. לא צריך הקדמות. בלי הקדמות. כן, אוקיי. בדיוק, אני מעלה עכשיו את המראה מקומות, אז יהיה לכולם נוח. היום אנחנו נמשיך לדבר על הסמכויות של המלך לפי ההלכה ולפי המקורות בתנ"ך, ואנחנו נתחיל במקור מספר אחד, כשלכאורה שמואל רוצה שלא יהיה מלך. ואז הוא אומר להם, לעם ישראל שמבקשים מלך, תדעו לכם, אתם הולכים לקחת על עצמכם סיטואציה בכלל לא נעימה. ואני מתחיל לקרוא בשמואל א' פרק ח' מפסוק י' מקור מספר אחד בדפים שלנו. ויאמר, זה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם. את בניכם ייקח, ושם לו במרכבתו ובפרשיו ורצו לפני מרכבתו. ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים ולחרוש חרישו ולקצור קצירו ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו. במילים אחרות, הוא יחליט בשביל הילדים שלכם מה הם יעשו, והוא יהפוך אותם למשרתים שלו. ואת בנותיכם ייקח, יש כאן פסוק אנטי-פמיניסטי, ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות, והם יצטרכו לעבוד מהבוקר עד הערב ליד התנורים החמים וכל שאר הדברים שצריך לעשות במטבח של המלך. לא רק זה, ואת שדותיכם ואת כרמיכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו, גם על השדות שלכם הוא ישתלט. הוא לא ישתלט רק על הבנים ולא רק על הבנות, אלא גם את הריל אסטייט שלכם, גם את השדות ואת הכרמים ואת מטעי הזיתים הוא ייקח וייתן אותם לעבדים שלו. וגם את מה שהוא לא ייקח, את היבול, הוא גם ייקח ונתן לסריסה ולעבדיו, וזריכם וחרמכם יעשור, ונתן לסריסה ולעבדיו. וגם את עבדיכם, את העבדים שלכם, את השפחות שלכם, את כל מי שעוזר לכם, בחוריכם הטובים ואת חמוריכם, הוא גם ייקח לכם את המכוניות כשהוא יצטרך אותם. ייקח ועשה מלאכתו. גם את הצאן והבקר הוא ייקח לכם, וצונכם יעשור, ואתם תהיו לו לעבדים. ואם אתם חושבים שתרוויחו משהו, ואז הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, תשכחו מזה. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, ולא יענה השם אתכם ביום ההוא. לכאורה, שמואל הנביא מזהיר את העם, לא כדאי לכם מלך. והם עונים לו לא. וימענו העם לשמוע בקול שמואל, ויאמרו לא. כי מלך יהיה עלינו, והיינו גם אנחנו ככל הגויים, ושפטנו מלכנו, ויצא לפנינו, ונלחם את מלחמותינו. ושמואל עכשיו נמצא במבוכה, וישמע שמואל את כל דברי העם, וידברם באוזני השם. שמואל עכשיו צריך ללכת לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, הם כן רוצים מלך למרות כל העזרות שנתתי להם. כאן הכותרת היא משפט המלך. כלומר, במילים אחרות, מה יהיה הדין המהותי מבחינת המלך, משפט המלך. אחר כך בפרק י' אנחנו רוצים עוד ביטוי שלא ברור שהוא אותו ביטוי, ושם כתוב, וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה. לא כל כך ברור האם משפט המלך ומשפט המלוכה זה אותו דבר. בכל מקרה, אם זה אותו דבר, את כל החוקים האלה, הוא לוקח, הוא כותב אותם בספר, וינח לפני השם. הדברים הונחו במשכן שעמד באותו זמן בגבעון.
וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. אמרתי גבעון, אני חוזר בי, זה היה בנוב, לא בגבעון. טוב, בסדר. כדי לבדוק את העניין הזה, בואו נראה מה הפרשנות של הרמב״ם לפסוקים האלה. ואני רוצה לומר לכם משהו כללי בבקשה. אנחנו חושבים שהיד החזקה זה ספר החוקים, השולחן ערוך שלפני השולחן ערוך, של עם ישראל בכל חלקי התורה. אבל בתוך היד החזקה, שזה ספר הלכתי, הרמב״ם שלא כתב פירוש מסודר לתנ״ך, מפרש פרשיות שלמות בתנ״ך תוך כדי פסיקת ההלכה ביד החזקה. זה מאוד מעניין. אנחנו ראינו את זה גם בשבוע שעבר, שהוא לקח והביא את הדברים של אביגיל, ואיך שהגמרא מסבירה את הדברים של אביגיל, לתוך היד החזקה, לתוך ספר ההלכה הראשון המסודר של עם ישראל. גם כאן אנחנו נראה מה עשה הרמב״ם עם הפסוקים הללו בספר שמואל, מה הוא עשה עם משפט המלך. אני עובר עכשיו ברשותכם למקור מספר 5. אומר הרמב״ם כך בהלכות מלכים, יש כאלה שקוראים לזה הלכות מלכים ומלחמותיהם, אנחנו מבינים למה, פרק ד' ואנחנו נתחיל בהלכה א'. רשות יש למלך ליתן מס על העם לצרכיו או לצורך המלחמות. כלומר, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, למלך יש רשות להכניס את הארנק שלו לתוך הארנק הפרטי של כל האזרחים. דרך אגב, בעם ישראל, ההלכה היא שאם עושים חוק שמישהו צריך לשלם מיסים, כולם צריכים להיות שווים לפני החוק, וצריך להיות חוק אחד לכולם. המלך לא יכול להגיד שרובן ישלם 22% מס הכנסה, אבל שמעון, שהוא ג'ינג'י, ישלם 30% או אחוז. אין דבר כזה. מס חייב להיות אחיד לכולם. השאלה היא, מה זה לצרכיו? האם זה לצרכים הפרטיים שלו, או שזה לצורכי הממלכה, אבל הוא לא יכול לגבות מיסים כדי לממן דברים פרטיים? ולנו נראה לכאורה שההפרדה בין הרכוש הפרטי של המלך לרכוש של הממלכה, זה משהו מודרני. אבל אנחנו נראה שהרמב״ם, כבר לפני 850 שנה, מפרש את הכל על הצרכים הציבוריים, והרמז הוא לצרכיו או לצורך המלחמות. כלומר, או למשרד הביטחון, או למשרד האוצר על כל החלקים שלו. לא מדובר פה בשום פנים ואופן לצרכיו הפרטיים. אנחנו נדגיש את זה גם בהמשך, אנחנו נעבור על ההלכות ונראה מה כתוב. וקוצב לו מכס. אחת הדרכים החשובות של גביית מיסים הייתה באמצעות גביית מכסים על מעבר סחורות. מנצל הרמב״ם את ההזדמנות ואומר, שכיוון שמותר למלך לגבות מיסים לצורך הממלכה, ואסור להבריח מן המכס. מי שעובר במסלול הירוק במקום במסלול האדום, הוא לא רק עובר על ההלכה, הוא לא רק עובר על החוק, הוא עובר גם על ההלכה. שיש לו לגזור שכל מי שיגנוב המכס, יילקח ממונו. במקרה כזה,
הוא יכול להטיל כנס שמשמעותו הפקעה של רכוש פרטי, לא לפי החוקים הרגילים של המכס, אלא ככנס, או אפילו יארג. למלך, כבר אמרנו, יש סמכות בענייני נפשות שאיננה מוגבלת לכללים של בית הדין, שנאמר ואתם תהיו לו לעבדים. יש כאן הבחנה מאוד מעניינת. זה לא שמותר לו לקחת את כל מי שהוא רוצה, ולהפוך אותו לעבד שעובד לצרכיו הפרטיים, אלא לעבדים פירושו אלה שמשלמים מס, שבאמצעותו המלך מנהל את הממלכה. מכאן שנותן מס וקוצב מכס, זה חייב להיות קצוב, כמו שאמרתי, דין אחד לכולם, כולם שווים לפני החוק, בכל אלו הדברים, וכיוצא בהם דין. במילים אחרות, דינה דמלכות הדינה. שכל האמור בפרשת מלך, מלך זוכה בו. הלשון הזאת, מלך זוכה בו, היא לשון מאוד מיוחדת, אנחנו לא נדבר על זה עכשיו, כי אין לנו זמן. ממשיך הרמב״ם ומפרש את הפסוקים בספר שמואל, ושולח בכל גבול ישראל, ולוקח מן העם הגיבורים ואנשי חיל. כלומר, מדובר פה על חוק של גיוס חובה. כל אחד ואחד מהאזרחים יכול למצוא את עצמו מגויס לצבא של המלך, לא כדי לשרת אותו אישית, אלא כדי להבטיח את הביטחון של הציבור. ועושה מהן חיל למרכבתו ובפרשיו. ומעמיד מהן עומדים לפניו, חיילים, שומרים, שוטרים, אנשי הוצאה לפועל, ומעמיד מהם אנשים לרוץ לפניו, שנאמר ושם לו במרכבתו ופרשיו ורצו לפני מרכבתו, זה ציטוט מספר שמואל. ולוקח מן היפים שבהם, המוכשרים ביותר, החזקים ביותר, להיות שבשים ועומדים לפניו כחלק מהאדמיניסטרציה השלטונית שמנהלת את המדינה. לא מדובר על החיים הפרטיים שלו, שנאמר, ואת בחוריכם הטובים ייקח ועשה למלאכתו, מה זה מלאכתו? לצרכיו או לצורך המלחמות הלאומיות, הצרכים הלאומיים. אותו דבר, גם בעלי אומנויות. הוא רשאי לגייס את אנשי המחשבים הטובים ביותר, כדי שישרתו את המדינה בתחום הזה, או את הנגרים הטובים ביותר, או את הנפחים הטובים ביותר. כל מה שהוא צריך ועושים לו מלאכתו, ונותן שכרן. לא מדובר פה על עבדים, אלא מדובר על אנשים שעובדים בשירות הממשלתי ומקבלים משכורת. אותו דבר. ולוקח כל הבהמות והעבדים והשפחות למלאכתו, ונותן שכרן ודמיהם. לא מדובר בחינם. לא מדובר בהסתררות. אם הוא מגייס מישהו, הוא צריך או לשלם לו את שכרו, ואם הוא עבד או שפחה, הוא צריך לשלם את דמיהם לבעלים. הוא לא יכול לעשות את זה באופן שרירותי. שנאמר, ולחרוש חרישו ולקצור קצירו, ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו. עכשיו נעבור לנקודה קצת יותר רגישה, שגם עליה דיברנו. וכן לוקח מכל גבול ישראל נשים ופילגשים. נשים בכתובה וקידושין, הם נשים לכל דבר ועניין, וגם הפילגשים, אמנם הם בלי כתובה ובלי קידושין, רק עם נישואין, אלא בייחוד בלבד קונה אותה ומותרת לו. אבל הוא לא יכול לקחת סתם אישה ולהשתמש בה. כל מי שהוא רוצה ליצור את הקשר, נכון שיש לו יתרון, שהוא לא חייב לקבל רשות, אבל היא אשתו החוקית, ויש לה את כל הזכויות של אישה חוקית. וכאן דרך אגב, הרמב״ם מביא, שאין דבר כזה פילגש באדם פרטי.
בכל אופן, את הפילגשים שהם גם נשותיו, הוא יכול לקחת כדי לעבוד בארמון שלו, אבל יש להם את כל הזכויות של נשים, אין לו שום רשות לנצל אותם בשום צורה. אותו דבר, הוא יכול לבחור לשרים ומפקדים כפי צורך הממלכה. ועכשיו אנחנו מגיעים למשהו חשוב ביותר. כתוב בספר שמואל שהוא יכול לקחת את השדות. שימו לב, אני חוזר רגע לספר שמואל. בספר שמואל כתוב, ואת שדותיכם ואת כרמכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו. האם מותר לו לקחת שדה של אדם פרטי ולהפקיע אותו? אומר הרמב״ם, לא הבנתם נכון את מה שכתוב. כתוב כאן. ולוקח השדות והזיתים והכרמים לעבדיו מתי שילכו למלחמה. כלומר, הוא לא יכול להפקיע שדות. הוא יכול לעשות שני דברים. הוא יכול להרשות לצבא שלו לעבור בשדות, אפילו אם זה מקלקל אותם, אבל הוא ישלם, תכף נראה. מותר לו לתת את היבול לחיילים שלו בזמן מלחמה, כי זאת הדרך שלהם לאכול ולהמשיך לחיות. אבל את השדות עצמם הוא לא יכול לקחת לאף אחד. להפקיע שדה, זו בעיה קשה מאוד מבחינה הלכתית. אבל, כתוב כאן כשהלכו למלחמה, מה הדין אם כדי לבנות כביש בין עירוני שמשרת את כל הציבור, צריך להפקיע שדה פרטי של מישהו? האם אפשר לעשות את זה או לא? דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה אחרת אם כבר דיברנו על זה. מה קורה כשסוללים כביש בין עירוני, ובאמצע הדרך מוצאים כפרים? האם מותר לפנות אותם לצרכי הציבור? והתשובה היא, כן, בשני המקרים, אבל זה לא שרירותי, זה רק שאין ברירה אחרת, ואם אין להם מה יוכלו אלא משם, ודבר אחרון, ונותן דמיהם. אבל סתם לקחת שדה של מישהו אחר, כולנו מכירים את הסיפור על כרם נבות, ועל התגובה החריפה של הנביא למעשהו של אחיו. אין דבר כזה שהשלטון מפקיע סתם שדה, שלא לצורכי ציבור. ואין דבר כזה שהוא מפקיע לצורכי ציבור בלי לשלם על זה ולפצות. שמואל הפחיד את האנשים גם בעוד משהו. ומה הוא אמר להם? אני חוזר למקור מספר אחד. הוא אומר להם, לא כדאי לכם מלך. צונכם יעשור, וזריכם וחרמכם יעשור. תגידו, זה מפחיד? מס הכנסה על היבול של 10% זה מפחיד? אני בטוח שכל אחד היה קונה את זה, שהממשלה שלו תגבה ממנו 10% מס הכנסה. ולכן זה מה שהרמב״ם אומר, בפרק בהלכה זין, ויש לו מעשר מן הזרעים ומן האילנות ומן הבהמה, שנאמר, וזרעכם וכרמכם יעשור, צונכם יעשור, מהרווחים, בוודאי שמותר לו לקבל מס כדי לממן את הצרכים של האדמיניסטרציה הלאומית. וזה לא הרבה. ממש לא הרבה. טוב. האם למישהו או מישהי יש שאלות עד כאן על העניין הזה? מה הסמכויות של המלך בעיקר בתחום של גביית המיסים? איך אתה יודע שהרמב״ם לא מרשה למלך לגבות מיסים לצרכים פרטיים שלו?
זה לא... כשהרמב"ם הוא... מדבר פה רק על דברים שהם ציבוריים. שרי אלפים זה משהו ציבורי. שרי חמישים זה משהו ציבורי. כשהולכים למלחמה זה משהו ציבורי. כשנותנים אוכל לחיילים שהולכים למלחמה, זה משהו ציבורי. אבל הוא אומר... הוא לא מדבר פה על דברים פרטיים. הוא אומר לצרכיו או לצורכיו. אבל צרכיו זה הולך יחד עם המלחמות. לצרכיו או לצורך המלחמות. זה אומר לצרכים אזרחיים ולצרכים צבאיים. אמרתי, משרד הביטחון, משרד האוצר. אבל לא מדובר פה על החיים הפרטיים שלו, חוץ מהעניין של אנשים, ששם זה ההגנה על האנשים. הוא לא יכול לקחת מישהי, לעבוד בארמון שלו, ואנחנו יודעים מה קורה במקומות האלה, בלי להבטיח את זכויותיה כאישה חוקית. זה חידוש ענק להגיד את זה, לפני יותר מ-3,000 שנה בימי שמואל, ואפילו לפני 850 שנה בימי הרמב״ם. אם אתה צודק ברמב״ם מדבר רק על צורכי המדינה, כן. מאין לא? כלומר, כשקוראים בספר שמואל, זה לא ברור שזה לא לצורך המדינה. אבל שזה, שנו את הרמב״ם, אמרתי שהרמב״ם הוא פרשן של ספר שמואל. כן. וזה פרשנות מפתיעה. כן. פרשנות מודרנית, לפני 850 שנה. אפילו באנגליה, עד לפני זמן לא רב, היה ערבוביה שלמה בין הרכוש הפרטי של משפחת המלוכה לבין הרכוש הציבורי. כמעט בכל מקום זה היה. לפני זה זה מפתיע. והרמב״ם כתב את זה לפני 850 שנה, זה מדהים. רק שנייה אחת, אני רואה שיש פה קצת רעש, רק שנייה אחת. סליחה. גם אצלי היה צריך לעשות מיוט. בסדר. האם יש למישהו עוד שאלות על העניין הזה? אוקיי, אם אין, אז אנחנו נמשיך הלאה ובסוף ניתן עוד פעם זמן לשאלות. אנחנו מתקדמים הלאה. אני רוצה עכשיו לעבור לשאלה מאוד מעניינת. ואנחנו נראה קטע מאוד מאוד קשה מהרבה בחינות, שמדבר על דוד המלך ועל אוריה. מקור מספר 3. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו מסת המלך. אני רוצה להסביר למי שלא מכיר את כל הפרטים פה, מה בדיוק קרה. ואני לא אכנס עכשיו לשאלה של דוד, בת שבע ואוריה, מה היחס שלנו לעניין הזה, זה נושא בפני עצמו, אפשר לומר את זה גם שנה שלמה. ויש לנו תשובות טובות על העניין הזה. לאו דווקא אפולוגטיות. בכל מקרה, זה ברור שדוד לקח את אשתו של אוריה, כשאוריה היה בשדה הקרב. וכשהיא גילתה שהיא בהיריון, דוד הבין שיש לו בעיה קשה ביותר. ובמבט ראשון הפתרון הוא להביא את אוריה הביתה, ואחרי 8 חודשים יוולד תינוק, בסדר, זה יכול לקרות. וזה הפתרון הראשון שדוד המלך מצא כדי לפתור את הבעיה, כולכם מסכימים איתי שזה פתרון גרוע.
בכל מקרה, זה מה שדוד מנסה לעשות עכשיו. הוא מנסה לשלוח את אוריה הביתה, וברגע שאוריה בא הביתה וישן לילה אחד בבית, דוד יכול להמשיך לישון בשקט בשער הים, בשער הלילות. אז אומר דוד לאוריה, אחרי שהוא הזיג אותו משדה הקרב, לך הביתה. מגיע לך חופש קצר. אוריה לא הולך הביתה. וישכב אוריה פטר בית המלך את כל עבדי אדונה ולא ירד אל ביתו. החצי הראשון של הפסוק הוא הסיבה לחצי השני של הפסוק. לפי עניות דעתי, אוריה חשד שקרה משהו כזה, הוא הלך לפתח בית המלך, זה היה, זה בית המלך, פתח בית המלך זה לא דלת, זה בית שלם, ששם ישנים אנשי הביטחון ששומרים על ביטחונו של המלך, והם יודעים בדיוק מי נכנס ומי יצא מהארמון. והוא עובר בלילה אצל כל אחד ואחד, את כל עבדי אדונה. הוא לא הלך לישון. הוא עבר מיטה מיטה ושכב ליד כל חייל ושאל אותו, תגיד מה קרה פה כשלא היית. והם סיפרו לו. ולכן הוא החליט לא ללכת הביתה. דוד לא ישן באותו לילה. ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ונזמין עוד פעם את אוריה. ויאמר דוד אל אוריה, הלא מדרך אתה בא. מדוע לא ירדת אל ביתך? אוריה עכשיו צריך להיזהר. אם הוא יענה בחוצפה, הוא עלול להיחשב מורד במלכות. אם הוא לא יענה, הוא עלול לתת לדוד את ההרגשה שהוא לא יודע מה קרה. ואוריה מחליט לענות בדרך מאוד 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 מתוחכמת. ויאמר אוריה אל דוד, אהרון, אני לא אסביר עכשיו למה הוא מזכיר אותו, וישראל ויהודה יושבים בסוכות, כלומר ישנים באוהלי סיירים, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים, והם כבר הרבה זמן לא ראו את המשפחות שלהם, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, מה שאתה עשית, חייך וחי נפשך אם אעשה את הדבר הזה. דוד אומר, סליחה, אוריה אומר לדוד דברים כדרבונות, בלי להתחשף ובלי לברות במלכות. ואומר דוד אל אוריה, שב בזה גם היו, מחר אשלחך. הוא מחכה שההורמונים יעבדו ואוריה ילך הביתה. וישב אוריה בירושלים ביום ההוא ממחרת, ודוד לא מקיים את הבטחתו לשלוח אותו ביום למחרת. הוא מחכה עוד יום. וכשזה לא עוזר, דוד מנסה עוד פטנט דרך השכרות, אבל אוריה יש לו אופי חזק מאוד, ואל ביתו לא ירד. האם המלך יכול לצוות אזרח ללכת לאיזשהו מקום בלי שום קשר למשימה לאומית, או לא ללכת לאיזשהו מקום? בואו נבדוק. אני קורא ברמב״ם, בהלכות מלכים, פרק ג' הלכה ח', מקור מספר 6. כל המורד במלך ישראל, יש למלך רשות להורגו. אפילו, גזר על אחד משאר העם שילך למקום פלוני ולא הלך, או שלא יצא מביתו ויצא, חייב מיתה. ואם רצה להורגו יארג, שנאמר כל איש אשר ימרה את פיך, וכן כל המבזה את המלך או המחרפו, יש למלך רשות להורגו כשמעי בן גרה. האם ניתן ללמוד מהרמב״ם הזה, שהמלך יכול להגיד למישהו ללכת או לא ללכת לאיזשהו מקום, ואם האדם הזה לא עושה את זה,
המלך רשאי להרוג אותו. מה אתם חושבים? אני לא מדבר על משימה לאומית. אני לא מדבר על משימה במלחמה. אלא גזר על אחד משאר העם שילך למקום פלוני ולא הלך. אבל זה ההבדל בין שימי בן גירה ובן אורי. בין מי? שימי בן גירה, אם אני זוכר, זה כן היה במצב מדיני. הוא ציווה לו אני לא זוכר מי ציווה לו לטפל בו, אבל לא, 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 בואו עוד מעט נראה מה קרה עם שימי בן גירה. אני שואל אתכם, האם אוריה מופיע ברמב״ם הזה? לא. מי מדבר? הרב קלמן? שור, ריצ'רד שור. ריצ'רד שור, שלום לך ריצ'רד. לא, בואו נראה מה הסמאג חושב. הספר מצוות גדול, אחד מגדולי הראשונים, מקור מספר 7. אפילו גזר על אחד משאר העם שילך למקום פלוני ולא הלך, אוריה החיתי. לפי דעתו של הסמאג, דוד היה יכול להרוג את אוריה, בגלל שהוא אמר לו ללכת הביתה, והוא לא הלך. אחרי בקשת המחילה מהסמאג, עפר הניל מתחת לכפות רגליו, אני לעומתו כקליפת השום. זה לא יכול להיות בשום פנים ואופן. מאיזה סמכות מותר לדוד להגיד לאוריה ללכת הביתה או לא ללכת? מה מקור הסמכות? קל וחומר בן בנו של קל וחומר. כשדוד אומר לאוריה לך הביתה כדי לחסות על המעשה היום ונורא שאני עשיתי, למה שהוא ילך? למה זה נקרא מרידה במלכות אם הוא לא הולך? זה חלק ממשפט המלוכה. שמה? שהבלך יכול להגיד להם מה לעשות והם צריכים לעשות. איפה זה כתוב? מה המקור לזה? במשפט המלוכה זה לא כתוב שהיה... בבקשה, בואו נראה את משפט המלוכה. אם משפט המלך זה משפט המלוכה, יש לנו את כל הרשימה. הנה, פתחתי את זה, תגידי לי איפה זה כתוב כאן. הוא יכול לקחת את בניכם להיות לו לעבדים או את... לעבדים לטובת המלוכה. לא שהוא סתם אומר לו, אל תלך הביתה או כן תלך הביתה. ראינו איך הרמב״ם מסביר את זה, אנחנו לא יכולים להסביר את זה אחרת מהרמב״ם. אוקיי, בואו נשאיר את זה בצד, ונראה פרשייה אחרת. אני עובר למקור מספר 4, אני עובר לשימי בן גירה. שימי בן גירה פגש ומכונה בתנ״ך גם בשם האיש מבחורים. וכשדוד עזב את ירושלים בזמן מרד אבשלום, שימי בן גירה קילל אותו קללה נמרצת. כך כתוב בספר מלכים א', פרק ב', לא בפסוקים האלה, פסוקים קודם. וזה כתוב גם בספר שמואל ב'. הקללה הייתה איומה ונוראה. הוא קרא לו נואף, הוא קרא לו רוצח, הוא קרא לו מואבי, צורר, תועבה, הוא זרק עליו אבנים. הבעיה היא שעל זה עדיין לא ברור שאפשר לדון אותו כמורד במלכות, מכיוון שבזמן מרד אבשלום, העם לא תמך בדוד, ויכול להיות שדוד הפסיד את התואר מלך באותו זמן. בכל מקרה, כשדוד חזר ממרד אבשלום, שמעי בא לבקש סליחה. ודוד לא העניש אותו. אבל בצוואה שלו, הוא אמר לשלמה, אני
משאיר לך הוראה לדאוג לכך ששמעי ימות. ועכשיו השאלה, איך שמעי, שלפי חז"ל היה ראש הסנהדרין, והיה גם רבו של שלמה המלך, איך הוא נפל בפח וגרם לכך ששלמה יהרוג אותו? בואו נראה מה כתוב. זה קרה אחרי שדוד מת, כששלמה מבצע את הצוואה שאבא שלו נתן. וישלח המלך, הכוונה היא לשלמה המלך, ויקרא לשמעי ויאמר לו, נלך הבית בירושלים, אתה גר בבחורים, בחורים זה עיר בשבט בנימין, עכשיו אתה תגור בירושלים, וישבת שם, ולא תצא משם ענה וענה, אתה לא יוצא מירושלים לשום כיוון. כי אם, והיה ביום צאתך, אם תצא מירושלים, ותעבור את נחל קדרון, ידוע תדע כי מות תמות, דמך יהיה בראשך. שמי מסכים? ויאמר שמי למלך, טוב הדבר. כאשר דיבר אדוני המלך, כן יעשה עבדך. וישב שמי בירושלים ימים רבים, ימים שניים, רבים שלושה, שלוש שנים. ואם יקד שלוש שנים. ויברחו שני עבדים לשמי אל אחיש בן מאחה מלך גת. ויגידו לשמי, למור, הנה עבדיך בגת. מה עושה שמי? הולך להחזיר את העבדים שלו. הוא מחזיר אותם. ויוגד לשלמה, כי הלך שמי מירושלים גת וישוב. וישלח המלך, ויקרא לשמי, ויאמר אליו, הלא השפעתיך בשם והעיד בך למור, ביום צאתך והלכת ענה וענה, ידוע תדע כי מות תמות. ואתה אומר אליי, טוב הדבר אשר שמעתי. הסכמת לזה, קיבלת על עצמך את התנאים האלה. למה הלכת? אתה חייב מיטה בין היה ובין יהוידע הורג. מה קרה כאן בדיוק? איך שמעי נפל בפח הזה? הרי הוא התחייב. יש שאלה בהלכה מאוד מעניינת. האם תפוס לשון ראשון או תפוס לשון אחרון? לשון ראשון מופיע בפסוק למדבר. לפי פסוק למדבר, האם מותר לשמעי ללכת לאחד מארבעת כיווני השמיים? התשובה היא לא, אסור לו ללכת ענה וענה לכל הכיוונים. אבל בלשון האחרון שמופיע בפסוק למדבר, כתוב, והיה ביום צאתך ועברת את נחל קדרון. כלומר, אסור לו ללכת רק מזרחה לכיוון נחלת בנימין. נחל קדרון זה הגבול בין יהודה ובנימין. כי שמעי היה המנהיג של שבטי יוסף, ראשון לכל בית יוסף. שמעי היה המנהיג של שבט בנימין. ודוד חשש ששמעי ימריד את שבטי הצפון נגד שלמה, כפי שקרה אחר כך עם ירובעם בן נבט. ולכן הוא אומר לו שאסור לו לעבור את נחל קדרון. האם פסוק למדבב בא למעט בפסוק, סליחה, האם פסוק למדזיין בא למעט בפסוק למדבב, או רק להדגיש? שמעי הבין שהוא בא למעט, אסור לי ללכת לנחלת בנימין, אסור לי לעבור את נחל קדרון. אבל שלמה אומר לו, היה אסור לך ללכת לשום מקום, ענה וענה. לפי איך שהסברתי לכם את מה שקרה כאן, לא מדובר כאן בשום פנים ואופן, על איזושהי הוראה, לך למקום אחד או אל תלך למקום אחר, בלי סיבה לאומית. לפי איך שהסברתי לכם, יש כאן שאלה של ביטחון לאומי. אם שמעי ילך לשבט בנימין וימריד אותם, יחד עם אפרים ומנשה למרוד בשלמה, זה מסכן את הממלכה המאוחדת. זה מסכן את העתיד של עם ישראל, תדעו לכם.
הסכנה הכי גדולה לעם ישראל גם כיום, זה לא האיראנים ולא נסראללה. הסכנה הגדולה ביותר למדינת ישראל היום, זה אחדות פנימית. אם חס וחלילה החברה בישראל תיקרה, חס וחלילה, אנחנו בבעיה גדולה מאוד. לשמור על אחדות העם זה משהו שחייבים לשמור עליו מכל משמר. גם דוד הבין את זה וגם שלמה הבין. דוד אומר לשלמה, תבטיח כזה ששמעי לא ימריד את העם נגדך, כפי שהיה בימי אבשלום, כפי שהיה אחר כך במרד של שבע בן בכרי, כפי שקרה אחר כך והצליח לירובעם בן נבט. וחז"ל קשרו את האנשים האלה אחד לשני. שמעי הוא ראשון לכל בית יוסף, ירובעם בן נבט הוא האחראי על סבל בית יוסף, ושבע בן בכרי, לפי המדרש, הוא אבא של ירובעם בן נבט. והם משתמשים באותם סיסמאות. דבר כזה אנחנו יכולים להבין. וזה בעצם הפשט ברמב״ם. שימו לב, אני קורא עוד פעם את הרמב״ם שעוסק בשאלה. מקור מספר 6. פרק ג' הלכה ח' בהלכות מלכים. כל המורד במלך ישראל יש למלך רשות להורגו. אפילו גזר על אחד משאר העם שילך למקום פלוני ולא הלך, או שלא יצא מביתו ויצא קיים מיתה. מי זה? שמעי בן גרא. ואם רצה להורגו יהרג, שנאמר, כל איש אשר ימרה את פיך. וכן כל המבזה את המלך או המחרפו, מי זה? מי זה זה שביזה את המלך וחרף אותו? יש למלך רשות להורגו כשמעי בן גרא. כל ההלכה הזאת עוסקת באיש אחד, שמעי בן גרא. לא באוריה החיתי בשום פנים ואופן. ותדעו לכם, ששימי בן גרא הוא ביזה את המלך וחרף אותו. אתם יודעים מה הוא עשה? כשהוא ראה את דוד יוצא מירושלים, הוא לקח מסכת אבות, ופתח את המשנה שעוסקת בהלל הזקן, שראה גולגולת צפה בנהר, ומה הוא אמר לה? אל דעטף תטפוך, וסוף מטייפייך יטופון. מה שקרה לך זה כנראה בגלל מה שאתה עשית לאחרים. זה מה ששמעי בן גרא, האיש מבחורים, אומר לדוד המלך. מה שעשית לשאול, קרוב המשפחה שלי, עוד מעט אני אגיד לכם איפה אנחנו יודעים ששמעי ושאול היו בני משפחה, זה מה שעושים לך בין המשפחה שלך. מניין לנו ששמעי ושאול הם בני משפחה, מי זוכר? פסוק מאוד מפורסם, כולכם אמרתם אותו בכל רם. לפני יותר מחצי שנה. כולכם זוכרים את הפסוק, זוכרות את הפסוק. איש יהודי היה בשושן הבירה, הוא שמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. אם הוא בן קיש, הוא מהמשפחה של שאול. אז שמעי בן גרא הוא האיש שעשה את זה. הוא האיש שאמרו לו לא לצאת מירושלים לכל כיוון, והוא חשב שהכיוון היחיד שאסור לו לצאת הוא לכיוון של בנימין. אבל מי אמר שכך יפרשו את הדברים של שלמה? שלמה הצליח להפיל אותו בפח. זה לא היה פשוט להפיל בפח את שמעי בן גרא. אם זה היה טוב שהוא הפיל אותו בפח,
או שזה לא היה טוב שהוא הפיל אותו בפח, זה כבר שאלה אחרת לגמרי. יכול להיות בהחלט שזה היה רעיון גרוע להפיל אותו בפח. אבל היה לשלמה את הסמכות, הייתה לשלמה הסמכות, להגיד לבניהו בן יהוידע להרוג את שימי בן גרה, זה רמב״ם מפורש. סליחה, כן. מדוע ההלכה הזאת של הרמב״ם, הלכה חטא, לא מתייחסת למוריה? אני כבר אגיד לך למה. תראי מה החידה אומר. החידה נמצא במקור מספר 8. החידה היה אחד הפוסקים החשובים ביותר במאות השנים האחרונות. היה גאון אדיר. הספרים שלו זה משהו לא יאומן. ובשו"ת שלו, חיים שאל, הוא כותב במפורש. על הרמב״ם הזה בהלכות מלכים פרק ג' הלכה. עד אוריה לא דמי. הוא חולק על הסמג. דאוריה כבר השיב לו טעם נכון. שלא היה רוצה ללכת לביתו. הוא לא סתם לא הלך הביתה. הוא הסביר למה הוא לא הולך הביתה. זה לא נכון מהרבה סיבות. זאת לא הייתה חוצפה, זה לא היה ביזוי, זה לא היה חרפות. נכון, הוא גם אמר לו את האמת ברמז, אני יודע מה עשית. אבל הוא צדק. הוא מוסיף אחידה, ונראה לו שקיבל דבריו המלך. כי המלך לא התווכח איתו על זה. ובכי אי גוונה לא אבי מורד. במקרה כזה אין למלך סמכות להגיד לך, לך תקנה בחנות הזאת ואל תקנה בחנות הזאת. לך עכשיו הביתה להיות עם אשתך, או אל תלך עכשיו הביתה להיות עם אשתך. זה לא עניינו של המלך. המלך מנהל את הממלכה. הוא לא מנהל את הממלכה בשביל עצמו, הוא המשרת של הציבור. ואם הוא צריך לעשות דברים לטובת הציבור, צריך לשמוע בקולו. אם הוא אומר שצריך לשלם מיסים, צריך לשלם מיסים. אם הוא אומר לצאת למלחמה, צריך לצאת למלחמה. למרות שהמחיר יהיה כבד, כל מלחמה יש לה מחיר כבד. אבל אם הוא אומר למישהו, לך הביתה והוא לא רוצה ללכת הביתה, למה זה נקרא מרידה במלכות? והחידה צודק, לא הסמן. והרמב״ם מדבר במפורש על שמעי. כשהרמב״ם רוצה לדבר על מישהו, הוא מזכיר את השם שלו, יש לי הרבה דוגמאות כאלה. אם הרמב״ם מזכיר רק את שמעי, אז הוא מדבר על שמעי, הוא לא מדבר על אוריה. כי כל משפט המלך ומשפט המלוכה זה בדברים ציבוריים. לעניינים פרטיים אין לו שום סמכות על אף אחד. הוא לא יכול לקחת את אשתו של אף אחד, הוא לא יכול לקחת את השדה של אף אחד, הוא לא יכול להיכנס לחשבון הבנק, לא דרך מערכת המסים של אף אחד. אבל לדברים ציבוריים, בהחלט כן. האם למישהו או מישהי יש עוד שאלות? לא להתבייש. כנראה מהחידה שהוא דורש, הוא אומר דווקא מפני שדוד קיבל את התירוץ שלו. לא, הוא אומר את זה בתור תירוץ שני, הסבר שני. אבל הדבר הראשון, כבר השיב לו טעם נכון שלא היה רוצה ללכת לבית. אין פה שום מרידה. הוא נתן תירוץ למה הוא לא רוצה. נכון. אבל החידה, לפי מה שאני קורא בחידה, החידה אומר שמפני שדוד קיבל את התירוץ, אז אין מרידה פה. אז הוא אומר עוד הוכחה לא שזה לא מרידה, כי נראה לו שדוד קיבל דבריו. סליחה, לא שמעתי. אני אומר, מה שהחידה עכשיו אומר במילים ונראה לו שקיבל דבריו המלך, כן. זה תירוץ שני. זה עוד הוכחה למה זה לא מרידה. אבל לא בטוח שאם זה לא היה, זה כן היה מרידה. וההיגיון אומר שזה לא מרידה. בטח לא במקרה של אוריה, הרי להגיד שלדוד יש רשות להכריח את אוריה ללכת הביתה ולחפות על זה שהוא לקח את אשתו
בדבר שנאמר עליו, בזית את דבר השם, וירא הדבר בעיני השם, זה לא יעלה על הדעת דבר כזה. כולם צריכים להתקומם נגד התפיסה הזאת. זה כל כך לא יהודי להגיד דבר כזה, סליחה שאני אומר את זה. מלך ישראל הוא לא אחשוורוש, שמשתמש בנשים כסמרטוטים. עוד שאלות. מי שלא מסכים לא חייב לקבל את דעתי, אני אף פעם לא מכריח אף אחד לקבל את דעתי. אני רק מציע לכם. הרב קלמן, אתה רוצה להגיד לנו מה יש בצ'אט, אם יש שם שאלות נוספות? רק רגע, אני אסתכל, יש כמה בגלית. אוקיי, מלכה שואלת, אוקיי, אם המלך יכול לקפות את, לאנוס, לקפות את מישהו, מישהי להתארס או להתנשא נגד, כן. נגד, כן. זה אחת הזכויות שיש למלך, שהוא יכול להתחתן עם מי שהוא רוצה, עם מי שהיא לא נשואה. עם מי שהיא לא נשואה, הוא יכול לאחר אותו להתחתן איתו. אנחנו יודעים ש-99.9999 מהנערות רוצות להיות נסיכות. בטח מלכות. תעשה סקר בטורונטו, בפורים הבא, כמה בנות יתחפשו לנסיכות ומלכות. אחוזים גבוהים מאוד. אבל זה באמת פריבילגיה שיש למלך, כן. אוקיי, זה... בימים האלו זה לא הולך היום. אני מסכים איתך, היום זה לא היה עובר. אז השאלה, אבל... כמו במדינת, you know, במדינת ישראל, מה הסמכות של הנשיא, או מה, you know, מה ש... הנשיא אין לו שום סמכויות כאלה, ואפילו לביבי הוא לא יכול לקחת אף אחת אחרת. לא, זה כמובן, אבל כמו איזה קשרים, מה הקשר בין מה שיש למלך בדיני הרמב״ם והיום? היום המשמעות היא שהמלך יכול לקבוע חוקים? אתה שואל על אנשים או על שאר החוקים? לא, אני שואל על שאר החוקים. בשאר החוקים, המדינה לא יכולה להפקיע קרקעות סתם. המדינה לא יכול? לא, רק אם יש את הסיבה לצורכי ציבור. זה על מה? על המיסים? והיא גם צריכה לשלם על זה. בוא נגיד שעושים שכונה חדשה, אתה רוצה לבוא ולבנות שכונה, קנית קרקע, אתה רוצה לבנות שם שכונה ולהרוויח הרבה כסף. אז הממשלה יכולה להגיד לך, יש חוק שזה על כולם, זה לא רק עליך, שמי שרוצה לבנות שכונה חדשה, צריך להקציב מהקרקע שהוא קנה, מקום לגני ילדים, מקום למגרשי משחקים, מקום לכבישים רחבים, כי זה טובת הציבור, זה יכולים לעשות. אבל המדינה לא יכולה לבוא להגיד, בסדר, קנית 100 דונם, 2 דונם שלי, אני אעשה עם זה מה שאני רוצה. לא. ומה ההלכה מורה במחות? יש כמו, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל זה היה בעזה, וכמו, אם הכנסת מעביר חוק, אז מתנגדים בדרך חריפה מאוד, איך זה קשור להלכה של מורה במחות? היום אין עונש מוות. אין. הבנתי. למה אין? זה נושא בפני עצמו, יש לזה הרבה סיבות טובות, יש לזה סיבות פחות טובות. אבל אין עונש מוות. אבל, תדע לך שגם היום לפי החוק, אם מישהו במלחמה לא מבצע פקודה, מותר למפקד שלו לראות בו. אני לא שמעתי אף פעם שעשו דבר כזה. אבל אפילו היום שאין עונש מוות, עקרונית זה מותר. אוקיי. ולהתנגד כמו... אני שווה בגלל אני מעוניין לא רק בנסיבות אלו, אבל, הממשלה אומרת צריך להעביר, ללכת מאיזה
איזה סטלמנט, ואנשים לא הולכים, והם זורקים אבנים נגד החיילים. זה חוץ, מי שעושה דבר כזה הוא פושע, וצריך לשים אותו בבית סוהר. מי שפוגע בחיילי צהל הוא פושע. אוקיי, וזה לא משנה למה הוא עושה את זה. שום תירוץ לא יכול להצדיק פגיעה בחיילים שלנו. אני מסכים איתך, אני רק... תודה. אבל בטח לא כולם מסכימים, לדעבינו. אין שום דבר שכולם מסכימים עליו. אם תמצא משהו שכולם מסכימים עליו, תגיד לי, חוץ מזה שכולם מסכימים, שתורה in motion זה דבר טוב, אני לא מכיר דבר. גם לזה יש אנשים בודדים שלא מסכימים לדבר כזה. אני שמעתי הפעם אומרים דבר כזה. אוקיי, אוקיי. אם יש עוד שאלות, מישהו, אני לא יודע אם מותר לשאול באנגלית, אבל מישהו רוצה לשאול שאלות, יש... one other comment. אתה קבעת את הכלל שאסור לדבר באנגלית. אני אמרתי הכלל אסור לדבר באנגלית. כן, בדיוק, okay. אז הפה שאסר הוא הפה שהתיר. בסדר. אוקיי, טוב מאוד. כן, אוקיי, אז אייפד רק אומר שאם הקינג הוא ישן עם הנשים נשואות, זה לא טוב. זה לא טוב. ברור, אין לו שום תקנה צריך להיות, זה דבר פשוט. המלך צריך להיות. צריך לעשות ה-value של העם, המלך צריך לה... אוקיי, בסדר. אז זה בוודאי שאין לו שום רשות. אני רק אומר, כן, זה בטח, אבל לפעמים מה שקורה במלחמה זה לא דברים טובים. זה למה, זה דיברתי כבר. מלחמה באופן כללי זה דבר לא טוב, אבל מי שרוצה משלום צריך להתכונן למלחמה. אין ברירה. יעקב אבינו. כן. אוקיי. אוקיי, תודה רבה. אם יש עוד שאלות, אז ערב טוב. הערב בשמונה, אז זה אני יכול להגיד באנגלית. Tonight at 8 o'clock, Dr. Moshe Sokolow, How Tanakh Was Put Together. Tomorrow, Shuli's class is at 1 p.m. Eastern, not 12. We're doing it 7 Israeli time for those who live in Israel. So Shuli's class tomorrow will be at 1. Tomorrow night, Rabbi Yitzchak at Shalom from California. 8:30, the Parsha Shir, and then my Shir, the Siddur at 9:30, which will be hard, if not impossible, for people in Israel to go. Although it's only 3:30 in Israel. But I imagine, what time is Shabbos this week? Early. Okay. If somebody wants to contact Rav Carmel, somebody's writing me privately, just send me an email and we'll forward to him. We don't ever give out emails of any of our speakers as a matter of privacy, obviously, but we will forward your email to the speaker and then they can get in contact with you. Okay. Laila Tov, Erev Tov, Yom Tov. Okay, everybody be well, and we look forward to seeing you soon. Thank you very much. Have a good day. Bye-bye.